נכון? לא מה? המטרה הסופית בסוף, היא טובה או רעה, אבל לא זה ולא זה. או גם וגם. היא לא קשורה. היא לא קשורה. אין שום טוב ורע. זאת אומרת שאם באופן מוחלט אנחנו בסוף מגיעים ללא טוב ולא רע, וכל מה שאנחנו עושים פה שואב את הכוח שלו מהמוחלט הסופי, זה אומר שגם כל מה שפה הוא לא טוב ולא רע. נכון. יפה. עכשיו תרכז, בוא נחזור על זה עוד פעם. אם המטרה הסופית היא לא טובה ולא רע, זאת אומרת שכל מה שאנחנו עושים, וכל מה שאנחנו עושים פה, הוא חשוב או לא חשוב ביחס לסופי. כל מה שאנחנו עושים פה, החשיבות שלו, הטוב, הרע שלו, נגזר ביחס לסופי. אבל אם הסופי הוא לא טוב ולא רע, אז מה שאנחנו עושים פה הוא לא טוב ולא רע. נכון. מבחינה אובייקטיבית, הוא לא טוב ולא רע. זה גם. אז אם הוא לא טוב ולא רע, אז מה שייך להגיד, אתה יודע, אם תעשה ככה וככה, יהיה לך יותר טוב. מה אמרת לי בהתחלה? בוא נחזור להתחלה. אמרת לי, אם אתה תצלם את הוידאו, אתה תקשיב, לזה אתה תוכל, יהיה לך יותר טוב. לא אמרתי יותר טוב. יהיה יותר אפקטיבי, נו. אבל מה זה נתן? לא נתן שום דבר. אבל יגיע ליעילות. אבל יעילות, אבל בסוף, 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 אין שום משמעות ליעילות, כי זה לא טוב ולא רע. אתה מבין? עכשיו, אם אתה מסתכל על הסוף פחות אחד, או קצת לפני הסוף, אתה אומר, תראה, זה מאוד טוב. אז רצוי מאוד שתהיה יעיל, תוכל להשיג את המטרה, שכולם יהיו אלוהים, מודעות, כן? אבל אם אתה כבר רואה את הסוף, בסוף, באלוהים, זה לא משנה מה עשית בכלל. זה משנה. מצד המוחלט, שאין טוב ואין רע, זה יכול לשנות. אם אין טוב ורע, מה שמה זה? זה לא משנה מבחינת הסוף, זה משנה מבחינת הדרך שבה אתה הולך. בגלל שאתה מתעסק גם עם אנשים שאין להם את המודעות לסוף שיש לך. תקשיב, שני אנשים נוסעים בכביש, בסדר? שניהם מהרים. עכשיו, הם בסוף צריכים, יש בסוף מחסום, שהם בסוף מגיעים בכל מקרה. את השאר פותחים בשעה 9. והם ממהרים, ממהרים בשעה 1, בסדר? עכשיו, אחד עוקף ואחד נוסע לאט. ואחד מסתכן ואחד נוסע לאט. עכשיו, בכל מקרה שניהם יהיו שם בשעה 9. חושב, אני שלא. לא, בוא נניח שכן. אוקיי. עכשיו, אם בכל מקרה שניהם יהיו שם בשעה 9, אז יש טעם למהר. אחד אומר, תראה, נכון שבסוף אני אחכה שם עכשיו כמה שעות, אבל לפחות, מה, אני סתם בדרך אני אתן שיעקפו אותי? מה, אני סתם ניסע לאט? מה, אני צריך להגיע? אבל אתה אומר, אבל בסוף בכל מקרה אתה מחכה. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, אם בסוף, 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 אין טוב ואין רע, אז מה אתה מתאמץ? למה? להגיע למקום שאין בו טוב ואין בו רע? מהמקום בסוף אתה תגלה שפה זה לא טוב ולא רע. תאר לעצמך שהגעת לסוף. תחשוב שאתה הגעת לסוף. ועכשיו אתה מסתכל על העולם, מה אתה אומר שהוא טוב או רע? או כלום? כלום, בסדר? עכשיו, אם אתה רואה מישהו רוצח, אתה אומר הוא טוב או רע? כלום. אתה רואה מישהו עושה צדקות, הוא טוב או רע? כלום. אתה רואה מישהו שהוא אלוהים עם מודעות, זה טוב או רע? אתה רואה מישהו אלוהים בלי מודעות, אתה רואה מישהו שעוזר, אתה רואה מישהו שלא עוזר. אם בסוף אני אגלה שלא משנה מה אני עושה עכשיו, ואני מבין את זה מעכשיו, אז למה אני עכשיו צריך לחשוב שזה משנה מה שאני עושה? מה עם הקצב? מכיר, תבין? אתה מכיר את זה. אנחנו, אתה צועד למקום שאתה אומר, תקשיב, אני בסוף אגלה, תראה, זה כמו הדתיים לדוגמה, אני אתן דוגמה, אני אתן שם שיהיה דוגמה. הדתיים לדוגמה מאמינים, שכשיבוא משיח, הם יגלו שהכל טוב, ואז גם מישהו שימות, הם יברכו אותו והמתים. ככה כתוב, נכון? אבל אז השאלה נשאלת, אם אתה יודע שבסוף אתה תגלה שהכל טוב ותברך אותו והמתים, למה שלא תברך מעכשיו? אז הוא אומר לך, לא, אבל עכשיו זה לא הסוף. הוא אומר, רגע, אבל אתה אומר שיום אחד תקבל שכל, כמו המשוגע אומר, תראה. המשוגע אומר, אני יודע שכשאני אצא החוצה, אני אבין שאני לא צריך לעשות את זה. אז אתה אומר, אתה תפסיק לעשות את זה ממך, לא, אבל לא לצאת החוצה, אבל אתה מבין שאתה לא אמור לעשות את זה. אתה מבין, זאת אומרת, אם אתה מבין שבסוף, כשתסתכל על מה שאנחנו עושים פה, זה לא ישנה אם הקלטתי, לא הקלטתי, בדקתי, לא בדקתי, כן יעיל, לא יעיל, לא משנה בכלל. אין שיפוטיות, שום לא לטוב ולא למה. אז למה אני, אז אם אני כבר מבין את הסוף, אז אני אמור לשחרר לחץ עכשיו. אתה מבין? אני יכול לקחת את הדוגמה שלך של שני אנשים שנוהגים? כן, תלך לדוגמה. אם אחד מהם יעשה עכשיו משהו שיכניס אותו לתאונה, או שהוא מתהפך עם האוטו, הוא לא יגיע לסוף, נכון. אבל, אני מסכים בדוגמה. אבל פה, כולנו כבר הגענו לסוף במחשבה.
כאילו, אתה כבר חושב על הסוף, תראה, אם היית אומר לי, אין לי מושג מה קורה בסוף, לא הייתי מתווכח, אבל אתה עצמך אמרת, שאתה מבין שבסוף אין טוב ואין רע, זה אתה אמרת, זאת אומרת, אתה אומר, תקשיב, אני יודע שלא משנה מה אני אעשה, בסוף אני אגלה שזה לא היה טוב ולא היה רע. זה מה שאתה בעצם אומר. להגיד בסוף אין טוב ואין רע, פירושו, המטרה הסופית של כל המטרות, היא לא טובה ולא רעה. היא לא יותר טובה מאשר רעה, לא יותר רעה מאשר טובה. זה לא רלוונטי בכלל, לא טוב ורע. מה זאת אומרת לא רלוונטי? אין פה משהו טוב ורע, יש פה... אני שואל שאלה אחרת, מה זה משנה? בסוף, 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 מה זה משנה? ככה או ככה, מה זה משנה? כן תהיה יעיל, לא תהיה יעיל, כן יבינו אותך, לא יבינו אותך, כן יהיה מודעות, לא יהיה מודעות. מצד המציאות, לא מצדך, מצד המוחלט, מה זה משנה? אם הבינו אותך, לא הבינו אותך, אם אתה יכול לדבר, אתה לא יכול לדבר, מה זה משנה בכלל? האם זה משנה? זה משנה. מה זה משנה? אתה כבר הגעת. אני לא הגעתי לשום. אני לא משנה, לא אתה, בסדר. כשהגעת למקום אליו אתה רוצה להגיע במחשבה שלך, כבר הגעת לשם. עכשיו, אתה רוצה, לא, המטרה שלך היא לא רק להגיע לשם, אלא גם להביא לשם עוד אנשים. אני לא מסכים איתך. אחד הדברים הכי חדשים שאני מחדש לך פה, שבשום מקום אחר לא חידשו לך, ואם פה אני מחדש לך, יש על זה מספיק הרצאות באתר וגם בספר, שמי שהגיע לא רוצה להביא אחרים לשם. הוא לא מתנגד שאחרים יבואו לשם, אבל הוא גם לא רוצה להביא אחרים לשם. מה זאת אומרת הגעת? עכשיו, ואם מישהו אומר לך, תקשיב, אחרי שתגיע, אתה תביא לשם אחרים. זה אומר שהוא לא הגיע. זאת, מה זאת אומרת הגעת? הגעת פירושו שהכל מושלם בעיניך איכשהו בפני עצמו. לא שיש משהו מושלם בפני עצמו, הכל מושלם בפני עצמו. כאילו, אני לא צריך למצוא סיבה למה זה מושלם, זה עצמו שזה פה, זה מושלם, מה זאת אומרת מושלם? בוא נגיד שמושלם זה לא טוב ולא רע. כל דבר בפני עצמו, בפני עצמו. עכשיו, אם אתה מגיע לסוף, ואתה מבין שהכל מושלם בפני עצמו, זאת אומרת שזה מושלם בפני עצמו שכולם לא בסוף. אז מה שאני להגיד, אתה יודע, והגעתי לסוף, עכשיו אני רוצה לגאול את כולם. עכשיו, תקשיב, אם בן אדם נמצא בכלא, תרכז טוב טוב ומצליח לברוח, מה הוא רוצה? הוא רוצה לעזור לאחרים. למה? כי הוא עדיין חווה את הכאב של הכלא. הוא אומר, אני לא רוצה שהם יהיו בכלא. אבל אם הוא יוצא החוצה והוא רואה שהם לא בכלא בכלל, גם המצב שלהם טוב בדיוק כמו כל דבר אחר, הכל שווה, אז לא שייך שהוא ירצה להוציא אותם מהכלא. תרכז, אם אתה עכשיו, אתה עכשיו ישן, חולה בחלום. יש לך בעיה בחלום, אתה מאוד לחוץ מהחלום, ממש לחוץ, אתה מתעורר. עכשיו, אתה נכנס פנימה לגלות את התשובה, בחלום. אתה אומר, לא, זה חלום, מה אני צריך לפתור? זה לא קיים בכלל, נכון? יכול לנו לחלום. עכשיו חלמת חלום, מישהו שם ממש הייתה לו בעיה מאוד רצינית בחיים, אין לו מושג מה לעשות, הוא מלל. אתה עכשיו מתעורר ואתה מגלה את התשובה. אתה אומר, אני חייב, אני חייב לחזור לחלום, אני חייב לגלות את התשובה. זה לא, מה אני צריך לגלות את התשובה? זה חלום בכלל, נכון? בואי אתן לך את הדוגמה יותר טוב. נגיד שהיית בחלום, ומישהו שם, אנשים היו מדוכאים לגמרי. נגיד, הייתה שריפה, וראית אנשים משרפים באש. עכשיו אתה, בחלום, ברחת מהשריפה, רצת להביא מים. בתוך זה שאתה רץ להביא מים, פתאום משהו, יתוש עקץ אותך והתעוררת. עכשיו, מה קורה עם האנשים שבחלום שעומדים להישרף? מה איתם? אתה יכול, אתה הולך להביא להם מים? אין מה לפתור בכלל. תבין, אם אתה מבין שהכל זה, הכל זה רצונו של אלוהים, לטוב או לרע, מהפרספקטיבה אחרת בכלל זה לא משנה אם זה לטוב או לרע, אז מה אתה רוצה לשנות בדיוק? למה אתה חושב, מי פחות, תראה, אני לא מפורסם כל כך בעולם, אבל אלוהים הוא עוד יותר פחות מפורסם ממני, אלוהים האמיתי. זה נכון שכולם מדברים עליו, כן, אבל מישהו בכלל יודע על מה מדברים בכלל? עכשיו, אבל אלוהים הוא האחרון שיש לו אינטרס להתפרסם. כי הוא מבחינתו בורא אותך עם הטיפשות שלך. הוא עכשיו מחליט שאתה לא תדע שהוא קיים. אז למה הוא צריך להתאמץ לגרום לך להכיר אותו? אני כאילו, מה זה משנה לי? בסופו של דבר, אין הבדל. בסופו של דבר הכל קיים כל הזמן, ואם אני אשנה את המציאות הזאת, אז בכל מקרה המציאות הזאת יהיה קיימת במקום אחר. וכל האפשרויות קיימות כל הזמן. כאילו, זה לא באמת משנה. תבין עכשיו, אם בן אדם מתעורר,
והוא מת מפחד שיהיה לו רע, אז הוא גם הולך להציל את האחרים כדי שלא יהיה להם רע. תבין? אני אסביר לך עוד דבר. זה לא יתעורר. זה לא יתעורר. יש מלא אנשים שאומרים, אתה יודע מה זה התעוררות? לא משהו שהשתחררת מהסבל. אבל אם השתחררת מהסבל, לא השתחררת מהפחד לסבול. כתוב, ואולי אני אמרך לסבול. אולי אני אסבול. עכשיו, אבל אם אתה עדיין חושב ש... אם אתה אומר, תראה, שם זה סבל, פה זה אושר. אני עברתי מהסבל לאושר. עכשיו, אני לא רוצה להיות בסבל. משמע, אני רוצה להוציא את האנשים מהסבל לאושר. אבל אם אתה יוצא החוצה לגמרי, אתה אומר, פעם הייתי בסבל ובאושר, והיום אני לא בסבל ולא באושר. אז למה אני צריך לשנות משהו? אתה מבין? עכשיו, כשאני נמצא בתוך הסבל והאושר, אז אני מנסה לעזור לך לצאת מהסבל לאושר. אבל מבחינה מוחלטת, אני לא בסבל ולא באושר. אז זה לא משנה אם אני בסבל או באושר, וזה גם משנה אם אתה בסבל או באושר. אבל בנפרדות. עכשיו, זאת אומרת, באופן יחסי, באמת חשוב להקליט את הוידאו ולפרסם אותו, ושאנשים ישמעו וזה וזה. אבל אני, זה האחרון שאכפת לי אם הוידאו הוקלט או לא. כי אני נמצא יותר במקום שזה לא משנה אם זה טוב או רע בכלל. ובמקום שזה לא משנה אם זה טוב או רע, לא אכפת לי שום דבר, זה לא משנה לי אם זה ככה או ככה, וזה לא משנה לי בכלל, אתה מבין? עכשיו, ככל שמישהו נמצא יותר ביחסי של הטוב והרע, זה יותר חשוב לו שיהיה וידאו, שהוא יוכל לשמוע, לראות, להקשיב, ללמוד. אבל לי זה לא משנה לי, מה זה משנה? מבחינתי אם לא יהיה וידאו, אם אני אמות מחר, מה זה משנה? בתכלס. אז בוא נניח שכל האנשים בעולם יהיו במודעות. אתה חושב שפתרת את בעיות העולם? עדיין יהיו בעיות. ובכוכב שם פתרת את הבעיות שלהם, אתה יודע כמה, אתה יודע כמה עולמות יש, מה פתרת את כל העולמות של כולם, ונניח שפתרת, מה עם אלה שכבר היה להם בעיה, את שלהם פתרת? ומה עם אלה שבעוד 100 מיליון שנה ישכחו את מה שאנחנו מדברים היום ואיזה, מה איתם? אתה אפילו לא יכול לפתור את זה בעוד באופן מוחלט. אתה בסך הכל, זה כמו, זה מבחינתי, אם כולם יהיו כמוני, כאילו, זה כמו לקחת כוס מים ומזגת. כאילו, מה זה בעצם שינה? כאילו, זה אין סוף מקום, אין סוף זמן, ו... אז בסדר, במקום שהם חושבים ככה, הם חושבים ככה. כאילו, מה זה משנה לך? נגיד שאתה רעב, ואתה אוכל. אם אתה רעב, זה מאוד משנה. אם אתה אוכל, אתה נהיה שבע, נכון? אבל בתכל'ס זה משנה. ואם תהיה רעב, אז תמות מרעב, אז מה קרה? הרי בכל מקרה אתה תאכל ותהיה רעב עוד פעם, ובכל מקרה בסוף תמות בכל מקרה. אז אם לא תאכל, אז תהיה רעב, בסדר, אז תהיה רעב ותמות. אבל אתה מתאמץ בשביל לא להיות רעב. אתה מבין? שם בחוץ. גם מספיק וגם בחוץ. אז יש לי שאלה שקשורה. לפני שאלה שקשורה, מה הבנת אתה? מה הבנתי? כן. הבנתי ש... כדאי שם דבר שתהיה יותר ברורה. לא יותר. שתהיה ברורה. כי יותר ברורה זה עוד פעם התפשרות. נכון או לא נכון?